אני פסל. התחלתי כצייר, ובשלב מסוים עברתי לעבוד בפיסול. אני אוהב לבקר בו, זה הסטודיו שלי. הדבר הכי מובחן זה בעצם המשך. זאת אומרת, זה הסך הכל, לא איזשהו פיק או משהו שאני יכול להצביע עליו. הייתה שם פינה איפה שעומדים שלושת הפסלים שלי, אז התחושה היא בהתחלה הייתה מאוד מוזרה, אבל במשך השנים הם צברו שם איזה פטינה והתיישבו טוב. אתה עובר שם, או כשאני עובר שם, התחושה היא מאוד טובה. כשהייתי איש צעיר, הייתי בטוח שאני אלך ללמוד באיזשהו שלב ביולוגיה. דווקא. לעבוד בגינה. זכיתי לפגוש אנשים מעניינים, אנשים רציניים, אנשים שמחויבים לעשייה שלהם, וזה הדבר הכי משמעותי בעצם. אני חושב שאם היה דבר כזה של second take, מה שנקרא, אז אני חושב שהייתי יכול לממש דברים בצורה יותר יעילה, אבל אין לי טענות. הזמין אותי אבנר קאץ, שהיה ראש החוג, זו הדרך שהגעתי אז. בהתחלה חשבתי שזה מתיחה, אבל ידעתי שאני מוגש, ונראה לי החלטה נחמדה מאוד. זה היה מרגש, כן. בני הדו-חוגי, שקיבלת פרופיל של סטודנט שונה, נגיד מה שבמקומות שמלמדים אומנות פר אקסלנס, אז יכולת לקבל סטודנטים שהחוג השני שלהם היה מתח קצוות מאוד גדול, וזה היה מעניין. זאת אומרת, אלה הבחנות שאתה יכול לעשות רק בדיעבד. למעשה, כשאתה עובד באיזשהו רצף מתמשך, אז העבודות האחרונות הן תמיד הכי חשובות. הייתי רוצה לקבל מהם עצות היום.